שלום, לי קוראים מוטי בר-לב, ואני נולדתי וגדלתי כחרדי בשכונת מאה שערים 200 מטר מאיתנו. אני רוצה להזמין אתכם לסיור מרתק, סיור עצמאי, חרדים לא בשחור ולבן. בסיור נלמד על החברה החרדית, על הפלגים, הכתות, נלמד על קודי אהבה ומיניות, נישואים, שידוחים, ניכנס לתוך חנויות מוזיקה ותרבות, נפגוש את הפלגים האנטי-ציוניים ועוד ועוד ועוד. אנחנו מתחילים בכיכר הדוידקה.